המשמעות של קדימה יוצא לפועל, הקואליציה, תוכל להמשיך לישון, כי יהיו מספיק חזקים, יכולים שם בשקל מבחינה פוליטית, צריכים לעבוד בממשלה. טוב, אז איך מפתים חברי כנסת לפרוש ולעבור צעד בצורה כזאת, ממש לעבור מהפועל למכבי ואיפה? אורית בוטלר סיפר, נרולין תירור שהובטח להיות שרה במשרד החוץ. אלי אפללו, שר לפיתוח הנגב והגליל. ישי חרמש, סגן שר החקלאות. יאיר ביבי, סגן השר לביטחון פנים. ליוליה שמאלו, סגנית שר התקשורת. ויתניאל שנלר, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. וואו, איזה תפקידים יש את זה. רובם כבר חתמו על התפלגות מטעמים. בטיול. חצי מהליכוד, ויעקב אלי. אחד, רק אחד. אז הם יכולים לצאת כיתה. תשים החטיף בבוקר. חטיף? נעשה הפסקת התאוששות קצרה, אבל לא התחלנו עם סיפורי היום. סל התרופות החדש, מה נכנס ומה לא נכנס. דוח חמור של המועצה לשלום הילד, שום אחר. וזה להיות בפורמולה אחת וגם חדש ולא חוקי בכבישים, מכשיר שמשבש את הלייזר המשטרתי. מיד נראה איך עושים. להצטרף לדיור הבגמר הגדול, שלחו את אס.אם.אס למספר 7272 או ייכנסו לאתר ננה 10 לפני שיבוא את הספר 2 ושאלי את הספר 3 וחלקו את הספר 4. ננה ישראל בפיליפינים ברביעי הבא בשבת כל מה שעולה בדרך לחברת הגמר של ישראל בפיליפינים כדי שתבחרו נכון בראש שלי תלויים בכם. יסתדרו שבת אחרי החדשות. שירות הקלטה רחוק מכל מקום דרך האינטרנט או באמצעות שליחת אס.אם.אסים של התוכנית ל-2080. יס! נוידו, מה אתה אומר? לא תיכנס. ואם אני מוסיף הרסק? לא תיכנס. ואם אני נותן שטיפה קיצונית עם בקורות לביתי? לא תיכנס. הנה. אמרתי לך לא תיכנס. ואם אני נותן את הכלב שעושה עם הראש? לא תיכנס. ואם אני נותן כמה גלגלים מגנזיום וגם שנסיים וגם רפתות פיש סטרים? לא תיכנס? לא תיכנס? פיש סתם המצאת. לא, פיש לא המצאת, זה אלה ש... זה אפילו להתרגל. חברה חדשה, פשוט לא תיכנס. לאחרונה השלימה ללא את מהפכת האלימות הגדולה בתולדותיה. והתוצאה, ללא חדשה, לא רואה מוזר. למה? לא תיכנס. מבצע לצאת במיוחד. תשפיץ הצלחה. 80% הנחה על תשבי המימוש במבצע. משפיע הצלחה. מסקר ביטס של קופה, נעלה במיוחד, לפני מעניקה קו לשחור גרמנית. עכשיו, תעברו ל6,000 בלבד. להשיג רק בסופר קארון. חשבנו שההישרדות נגמרה בעיר. אז זהו. שלא, קבלו טיפ להישרדות החיים האמיתיים. פותחים כל בוקר. עם גרעינים מלאים.